חזרנו 84 ימים לבחירות. שר הביטחון לשעבר משה ילון פתח היום את קמפיין הבחירות שלו בראש מפלגת תלם, תנועה לאומית ממלכתית. והוא למעשה מצטרף לגנץ שבהתבטאות פוליטית ראשונה אתמול הבטיח לשנות את חוק הלאום. שלום למתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו. שלום, ערב טוב. אז אתה יצאת נחרצות במאמר שכתבת היום לגבי חוק הלאום. אתה יוצא ותוקף את בני גנץ. נכון, אני מסתכל על הדבר הזה בשני היבטים. היבט פוליטי ובית לאומי היסטורי. אני חושב באלמנט הפוליטי זו טעות חמורה לקחת את חוק הלאום כאיזשהו כלי לבדל את עצמך, כאיזשהו כלי לגרוף קולות, ואני חושב שהסיבה לכך היא באמת הגשר הלאומי היסטורי שהוא כל כך משמעותי. בסוף חוק הלאום, המטרה שלו היא להגן את סך החוקים שהמטרה שלהם היא לשמור על הזהות היהודית של מדינת ישראל. האם זה צריך להיות אבן הנגח נגד, בתוך חברה הישראלית, נגד הימין? זה פשוט, זה בחייה לדורות. כן, אבל להגיד שגנץ לא מבין את חוק הלאום, זה קצת אולי יומרנות. בסוף מדובר בבן אדם אינטליגנטי, הוא יודע על מה הוא מדבר. לא קצת הגזמת בסוגיה הזאת? לא, אני חושב שכאשר מסתכלים, אני חושב שבסוף הרי מישהו שם עשה סיור מוחות, ומישהו בחר את חוק הלאום במודע, וזה כבר ברור, וזה כבר התפרסם, שמדובר בחברת אסטרטגיה וקריאטיב שהוא משתמש בה. עכשיו, זו טעות חמורה, כי אם אתה מדינאי, ואם אתה מנהיג, אז אתה צריך לבחור נושאים שהם טובים, ולא נושאים שיכולים ממש ליצור קו שבר בחברה הישראלית. צריך לעשות, לשים את הדברים על השולחן. חוק הלאום, אז אתה אומר שכל האנשים שמתנגדים לחוק הלאום לא מבינים את המהות הקריטית ההיסטורית של אותו חוק? בוודאי, אני חושב שזה לא סתם, זה לא מקרה שגם בימין וגם בשמאל מעולם לא דיברו על להכניס שוויון לאומי לשום חוק במדינת ישראל. זה לא סתם, זאת מדינת לאום יהודית. עכשיו, אני גם כותב את זה גם במאמר. עכשיו, מדינת ישראל הוקמה כמדינת לאום של העם היהודי, וזה נפלא וזה נהדר, אבל המפעל הזה, המפעל הציוני הזה, והמדינה שהמפעל הזה הקים, היא טובה, והיא גם מספקת יותר זכויות אדם ואזרח מכל מדינה אחרת במזרח התיכון ואפריקה. כלומר, שההצדקה של קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית היא לא רק לאומית היסטורית, היא גם בבחינת זכויות אדם. את זה יש מישהו שרוצה לשנות? להכניס את המילה שוויון, שוויון לאומי, לחוק הלאום, זה פשוט, אף אחד לא רוצה בזה, כולל בני גנץ, כולל בוגי יעלון. אז לא, אז היום בוגי יעלון אומר שאין לו בעצם בעיה עם חוק הלאום, הוא בעצם רוצה לקדם את הבעיה שיש עם הסעיף שוויון. למה בעצם אתה לא מסכים איתו? פשוט אז להתייחס לסעיף הזה ספציפית, וככה כולם יהיו מרוצים. אז קודם כל, זה בדיוק העניין. קודם כל, חוק יסוד הלאום הוא אחד מתוך 14 חוקי יסוד שמאזנים ומשלימים אחד את השני כדי ליצור באמת ישראל דמוקרטית ודמוקרטית לתפארת, כמו שהיא באמת מתנהלת ומתקיימת. להכניס שוב, אתה יכול, יש מקום למשל לשוויון אזרחי, חוק יסוד שוויון אזרחי, אפשר לחשוב על זה, חוק בני ברית, להגן את הזכויות של בני המיעוטים שקשרו את גורלם, בגורל העם היהודי. תראה, זה מעניין, הדברים שאומר, כן, אז באמת יש הרבה תגובות בפייסבוק מהגולשים שלנו, כל פעם מתייחסים לדברים שאומרים, ואומרת ויקי לב, יש לנו בעיות יותר חשובות מחוק הלאום, זוגות צעירים שרוצים בית, משכנתה, יחידים, חיי נוחות, חיי חברה. יכול להיות שרוב האנשים בעצם לא מבינים את החשיבות של חוק הלאום, אולי באמת הוא לא כל כך חשוב כמו שאתה מציג אותו. לא, מה שהיא אומרת זה מתחבר בעצם למה שגם אני אומר. אתה יכול לקחת, תראי, פופוליזם זה דבר שהוא הגיוני, ריצה לבחירות, פוליטיקה. יש נושאים שבאמת צריך לטפל בהם, חייבים לשפר אותם. תיקחו נושאים שהם רציניים. לבוא ולהתנגח בחוק הלאום, זה מפריד בינינו לבין מיעוטים שקשרו את גורלם בגורל המדינה. זה עושה לנו פה דברים כל כך לא טובים. אני לא מצליח להבין, אם אתה פוליטיקאי שרוצה להניע, רוצה להיות ראוי בעיני עם ישראל להובלה, תיקח נושאים רציניים, תהיה אדם רציני. ההתנגשות בחוק הלאום היא נוראה, כי ברור לי ב-100% שאם אני אסתכל על עיניים של בני גנץ, בוגי על מועצת הכנסיות העולמיות. בוא נראה קטע ואז תתייחס לכך. הנה פרובוקטורית מסתתרת כאן בחברון. הנה. נהדר. הנה, מאחוריי עוקב אחריי פעיל בצלם. תסתכלו. הנה עם המצלמה שלו. ומלפניי פעילות EIPPI כאן בחברון שבא לרדוף את היהודים באופן קבוע, הם כאן כל יום.
אז מדובר בסרטון שאתם יצרתם. בוא תגיד לי מה עומד מאחורי הסרטון, שנבין בדיוק למה כיוונתם כאן. אוקיי, אז קודם כל, באמת, אם תרצו, יצא לפני קצת יותר מחצי שנה, בפרויקט שאנחנו קוראים לו צלם את הצלמים. כל מי שהיום רץ עם מצלמה אחרי חיילי צהל, ואחרי ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון ומפריע, גם, אנחנו עושים את אותו פרויקט גם בגבול עזה, פשוט לתת לאותם אנשים, לאותם אנרכיסטים, מי שמציק לחיילי צהל, את התחושה איך הם מרגישים כשהם מצטלמים, ופתאום הדברים מתאזנים. יש לנו בעיה, וזה גם מאוד מתקשר לדוח שהזכרת, של NGO Monitor, אנחנו נמצאים היום בבעיה שיש סוכנויות, סוכנויות זרות, AAPP בסרטון הזה, PPI, או TIF, שגם פועלים בחברון, ועוד הרבה ארגונים וסוכנויות, שפשוט פועלים לעשות דלגיטימציה פיזית לחיילי צה"ל ולסכן אותם, וכמובן דלגיטימציה לכל היישוב היהודי. והעובדה שאתם באים עם מצלמות ומתעדים אותם גורמת להרתעה, הם מפסיקים לעשות את אותה פעילות? כן, בטח. היום מתנדבים שלנו שהיו בחברון למשל, ראו את אותם חבר'ה, הפעם בלי האפודים שלהם, כלומר הם מנסים כאילו להתאמע בשטח, להתחבק, וברגע שאתה שם אותם במרכז, חושף את מה שהם עושים, אז פתאום היוצאות משתנות. עכשיו, זה פשוט מדהים לראות איך הם פועלים נגד חיילי צה"ל, אבל ברגע שמצלמים אותם, אז פתאום הדברים משתנים. כאשר צריך לזכור, בשביל חיילי צה"ל עושים עבודה כל כך נפלאה וכל כך טובה, הם רכי לב בהתנגדות שלהם לאותם אנרכיסטים, אבל פה באה האחריות האזרחית, ופה אם תרצו באמת חייבת לבוא, ומתוך הפעולה האזרחית לחשוף אותם בפעולה לגיטימית. לחשוף אותם. כן, יש כאלה שיגידו שזה קצת ברוטלי מדי, אולי קצת חוצה את גבולות הטעם הטוב. אז טוב, אני חושב אתה פחות מתחבר לזה. לא, אני לא מתחבר לזה, אני חושב שיש חוק ואנחנו גם על ידי ייעוץ משפטי, הכל עושים בצורה מאוד מאוד מסודרת ומדויקת. מתן פלג, יושב ראש אם תרצו, תודה רבה לך שהגעת לכאן. תודה לך.